טוב שיש על מי לסמוך בכנסת. מה זאת אומרת על מי? חבר הכנסת משה גפני, אביר השולחן העגול של יוקר המחיה, לוחם צדק נחוש, בן אדם שאומר את כל האמת בפנים של השלטון. לא משרד האוצר, לא עושה שום דבר בנושא של העלאת המחירים. לא משרד הכלכלה, הממשלה כשלה בעניין הזה כישלון מוחלט. פשוט לא להאמין איך שבכלל לא נוגעים בדבר. אין, אם הוא רק היה נגיד יו"ר ועדת הכספים של הכנסת, הבן אדם שבסמכותו לזמן את שר האוצר ולדרוש ממנו תשובות. זה אשכרה התפקיד שלו? ועדיין, הוא מתנהג כאילו זה בכלל לא קשור אליו, נותן לסמוטריץ' לעשות מה שפאקינג בא לו. סליחה, לא, בושה. תודיע לפחות על הערכת. בנוסף לכל האסונות האחרים, הממשלה הזאת מצליחה לחרב את הכלכלה ברמות שקשה לתפוס. בדיוק לפני שנה, מאי 2023, נתניהו וסמוטריץ' משיקים את קבינט יוקר המחיה. אני אעמוד בראש הוועדה הזאת, יחד עם שר האוצר, שר הכלכלה. המלחמה ביוקר המחיה נמצאת בראש סדר העדיפות הלאומית של הממשלה שלנו. שלוש ישיבות, אפס החלטות, בינתיים הכל מתייקר מחלב ומרגרינה עד חשמל וסחירות, והאיש שאמור לפקח עליהם בשבילנו? צרצרים. יש מישהו שמתנגד? אתמול בבוקר התפרסם שסמוטריץ' סירב לדבר עם ביבי על יוקר המחיה עד שהוא יצא לפעולה ברפיח. שזה כאילו, אם לא הייתי יודעת יותר טוב, הייתי חושבת ששר האוצר סוחט את ראש הממשלה על חשבון הציבור. אני, אם אני הייתי באופוזיציה, חבל הזמן! לא הייתה מתנהלת פה ישיבה! וואי וואי, אם רק היית באופוזיציה, איפה שאין בעצם כוח לעשות יותר מדי. אם כבר מדברים על ישיבות, יכול להיות שאתה מחליק לשר האוצר את זה שהוא מסרב לעשות את העבודה שלו עד שהוא יקבל מה שהוא רוצה, כי גם אתה משתמש באותה שיטה? במרץ האחרון יצאו דיווחים על חששות שעיכבת הצבעות על תקציב המדינה עד שימצאו דרך להעביר עוד 600 מיליון שקל לרשתות החינוך הפרטיות של המפלגות החרדיות, ולא בפעם הראשונה. אתה הבנת באיזה מדינה אתה נמצא? אז גפני, אנחנו רואים לך. ליצור ביקורת על השלטון זה אמיץ, כשאתה לא חלק ממנו. במקרה שלך זה סתם משחק, ואתה כבר ילד גדול. אז מה אתה אומר? אולי שבוע הבא תזמן את שר האוצר לוועדה ותבקש ממנו תשובות על האמת?